אנחנו פותחים עם הדבר הבא. הבנק העולמי ממליץ לקצץ בשכר המינימום ולהעניק למעסיקים סמכות גדולה יותר לגייס ולפטר עובדים. ארגוני העובדים מביאים חשש מהמהלך הזה, אבל יש מי שטוען המהלך טוב לעובדים וטוב למעסיקים. אנחנו עם עורך הדין איתי סבירסקי, מזכ"ל, שותף וממייסדי ארגון כוח לעובדים. ערב טוב. ערב טוב. ועם אמיר וייטמן, מנהל השקעות והון סיכון ויושב ראש ליברלים בליכוד. ערב טוב. כן, אז אולי נתחיל איתך, אמיר. הבנק העולמי המליץ להוריד את שכר המינימום. תסביר לנו מה ההיגיון הכלכלי מאחורי ההחלטה הזו. ההיגיון הכלכלי הוא מאוד מאוד פשוט. גם התיאוריה הכלכלית וגם המחקר הכלכלי, ככה לקחתי דף עם מחקר שנעשה ב-2007, ושסקר את כל הספרות המקצועית בתחום, הגיעו למסקנות מאוד מאוד ברורות, והוא ששכר מינימום פוגע בתעסוקה מהסיבה מאוד פשוטה, שכאשר קובעים באופן שרירותי, מלאכותי, שכר מינימום, אז אנחנו לא מאפשרים למעשה לעובדים הכי חלשים, עובדים שלרוב אין להם השכלה, אין להם מיומנות, להיכנס אל תוך שוק העבודה. כתוצאה מזה הם לא צוברים את הניסיון הנדרש כדי להתקדם בסולם השכר. אבל תמיד יש עובדים שאין להם השכלה, שאין להם מיומנות, ועדיין צריכים אותם בתחומים כמו ניקיון, סיעוד, מקומות אחרים. נכון, אבל במחיר מסוים צריך אותם. זאת אומרת, לא צריך אותם בכל מחיר. ככל שאנחנו נאלץ את המעסיקים להעסיק אותם במחיר שהוא מופקע מבחינתם, אנחנו פשוט נקבל מקומות, הם פשוט לא יעסיקו אותם או פחות. אוקיי, איתי, מה המשמעות בעיניך של החלטה כזו? ההצעה הזאת היא הצעה הזויה, היא הצעה מאוד חריגה אפילו ביחס לבנק העולמי, היא הצעה מאוד מסוכנת. צריך לזכור, בארץ שכר המינימום עלה, והטענה של אמיר כאן היא לא נכונה, שכר המינימום עלה ב-25% רק בשלוש שנים האחרונות, ולפי התיאוריה כאן, שלכאורה הייתה אמורה, האבטלה הייתה אמורה לעלות דרמטית, לא, היא ירדה לא דרמטית. לא, אני מבקש, תן לי לסיים. לא, כלומר, יש לנו כאן מהלך דרמטי של שלוש שנים, בישראל, אנחנו לא הולך לשוויץ או לכל מדינות באירופה, שכר המינימום עולה בצורה מאוד משמעותית, ובניגוד לכל הטענות מהסוג ששמענו כאן, האבטלה נשארת. כלומר, ההבדלה לא רק שלא עולה, היא יורדת. אנחנו לא רואים פיתורים, לא המונים ולא בכלל בעקבות עלייה בשכר המינימום. כן, איתי, אבל אמרת רק שלא נלך לאירופה, אבל כשאנחנו מסתכלים על אירופה, על שוויץ, על מדינות סקנדינביה, אין שם שכר מינימום, ההבדלה בשפל, כלומר, שוויץ המדינה העשירה ביותר באירופה, איך זה מתיישב עם התיאוריה שלך? זה לא מדויק, משום שמדינות צפון אירופה יש שכר מינימום גם אם הוא לא בחוק. כלומר, יש מדינות שיש בהן בחוק, כמו בישראל, ויש מדינות, ביתר המדינות, שכר מינימום קיים ברמה ההסכמית. כלומר, יותר מ-90% מהעובדים מכוסים על ידי שכר מינימום שקבוע בהסכם קיבוצים, נכון. כמו אגב בישראל, בישראל עד לשנת 1987 לא היה חוק שכר מינימום, אוקיי. אבל זה לא שהיה אפשר לתת איזה שכר שרוצים, היה שכר מינימום ברמה ההסכמית שההסתדרות הובילה והנהיגה, ואני רוצה לומר, אנחנו כל הזמן במאמץ להסדיר את שוק העבודה המאוד מאוד פרוץ, ולהעלות את שכר המינימום, וכאן מציעים לנו להוריד את הדבר. מה אתה רצית לומר? לא, הטענה היא לא שזה דווקא יעלה את האבטלה, אלא שתהיה יותר אבטלה עם שכר המינימום ממה שהיה יכול להיות בהיעדר שכר המינימום. אבל יש גורמים נוספים שמשפיעים על שוק העבודה. זאת אומרת, יכול להיות שאם יש צמיחה מאוד גבוהה, אז האפקט החיובי של הצמיחה יגבר על האפקט השלילי של השכר מינימום ובשיקול שני הדברים. אבל אני רוצה לשאול אותך, אתה מדבר איתי עכשיו במקרו, ואני יכולה להבין החלטות של הבנק העולמי במקרו, ואנחנו מדברים על אנשים, וזה המיקרו, ויש גם חוקי מוסר ומחויבות של חברה כלפי אדם. במיקרו, אני חושב שאני לא מכיר שום חוק שהוא יותר אכזר, קשה ונוראי נגד האנשים הכי חלשים בחברה, בכל חברה אנושית, מאשר חוק שכר מינימום. למה? מה אתה רוצה שאנשים, אם יהיה שווה להם לעבוד בשביל דולר, כמו במדינות עולם שלישי, הם יעבדו בשביל דולר, האם זה המקום שאנחנו רוצים ללכת אליו? בניגוד, אז למשל אני אתן דוגמה, בשוויץ, בניגוד גמור לעובדות המופרכות שהושמעו כאן, שיעור האנשים שמכוסים על ידי מה שנקרא הסכמים ענפים הוא מתחת ל-50%. אבל זה בגלל שההשכלה בשוויץ אין מה להשוות אותה להשכלה במקומות אחרים. זה לא נכון, אני גדלתי בשוויץ, ברשותך, אני מכיר היטב את המצב, שוויץ מייבאת המון המון עובדים
לא משכילים על מנת לעשות את כל אותם עבודות שהם באמת ברמת שכר נמוך, וזה בסדר, כי אנשים עובדים תקופה מסוימת בעבודות כאלה ואז מתקדמים לדברים אחרים. כמות האנשים שנמצאים לאורך זמן, כן, לא ברמה נקודתית, נגיד אני התחלתי לעבוד ב-2500 שקל לפני 15 שנה, כן, אז מה, אז הבאתי תקופה מכמה חודשים בשכר כזה ואז צברתי ניסיון והתקדמתי. מרבית האנשים... כן, אז אני רוצה באמת לשאול את איתי, אני רוצה באמת לשאול אותך איתי, אומר כאן הבנק העולמי, אנחנו מנסים להיאבק בתופעת הטכנולוגיה, כלומר, מבחינת המעסיק, אם הפריון של העובד שלו לא עולה, הוא יביא מכונה שתעשה בדיוק את אותו הדבר בפחות כסף, הוא מנסה להתמודד עם התופעה הזו גם, אז איך אתה מתייחס? הדרך ההתמודדות הזאת היא לא טובה, יש כאן מדרון חלקלק, אומרים לנו בעצם כדי שלא תהיו מפוטרים, בואו תסכימו להפחית את שכר המינימום. מחר יגידו לנו בואו תורידו את שכר המינימום בחצי, ומחרתיים יגידו לנו בואו תוותרו לחלוטין את שכר המינימום. אבל הם אומרים לא רק, רק תן לי להשלים, לא רק שלא תהיו מפוטרים, אלא אומר אותו מעסיק מראש, אם אני יודע שיקר לי לפטר עובד, אני מראש לא אעסיק אותו, אני אקח מכונה שתעשה בדיוק את אותו הדבר. אבל אם מכונה יותר זולה, הוא גם יעשה את זה בכל מקרה, אני לא מבינה. אנחנו רואים שההבדלה, אגב, גם היום אנחנו נמצאים בתהליכי מיקון ומחשוב וטכנולוגיה, ועדיין אין לנו היקפים כאלו של פיתורים. זאת אומרת, בכלל, כל האיום הזה, אני חושב של הבנק העולמי הוא איזשהו, כן, האיום הגדול כדי שיוריד את כוח מראש לרקח ולהוריד את כוח המיקוח של ארגוני העובדים. אנחנו צריכים לזכור, אנחנו מקדמים את מעמד העובדים לתנאים יותר ויותר טובים, וזה מעמד שהוא סזיפי של כל ארגוני העובדים בעולם. לבוא עכשיו ולהוריד ולהחזיר אותנו לעידן העבדות, שזה תחילת הדרך לשם, אני חושב שזה חמור מאוד. אתה לא חושב שזה יבין לניצול עובדים? רק לומר משהו קטן, כל הסיפור של טכנולוגיה ואוטומציה, בסוף מסתכלים על המקרו, לאן זה בא לקדם רווחה אנושית, טוב אנושי. אם רוצים למרר לנו, אם בסוף זה ימרר לנו את החיים, אז זה לא שווה. זאת אומרת, צריך לעשות איזון שהוא הרבה יותר נכון. האיזון לא נעשה באופן שרירותי על ידי פוליטיקאים, לא בארץ ולא בעולם. האיזון נעשה על ידי מה שנקרא כוחות השוק, כלומר על ידי אנשים עצמם, מעסיקים ומועסקים. אני אתן דוגמה קונקרטית. במקדונלדס בחול, בספציפית, כן, החליפו המון המון עובדים צעירים במכונות שעושות את ההמבורגר לבד. Okay. עכשיו, את המכונות האלו לא היה צריך להכניס מראש, פשוט כתוצאה מזה שהגדילו את שכר המינימום בחלק מהמקומות בארצות הברית בצורה מאוד מאוד משמעותית, זה הפך להיות לא כדאי להעסיק את אותם צעירים. מה, אבל אני מנסה להבין לאן זה מוביל. האם אתה לא חושש, נגיד שלא היה שכר מינימום, אז זה היה מוביל לניצול באותה רשת מקדונלדס, וילד היה מקבל שקל ליום, באיזה אופן זה? לא, לא, איזה שקל ליום. את מתנגדת מזה שמזה עשרות שנים, אולי 100 שנה, מאז שיש מקדונלדס, במשך עשרות רבות של שנים, הם נתנו הכשרה תעסוקתית בפועל לאותם צעירים, סטודנטים, נערים, שבאו ועבדו בקיץ, ועבדו בדרך כלל, תקופת ההעסקה הממוצעת היא פחות מחצי שנה במקדונלדס, במשך עשרות רבות של שנים. אבל אני ממש לא מתאפקת לשאול איזו שאלה דתית, סליחה שאני ככה, אני רואה שאתה עם כיפה ואני רוצה לשאול אותך. גם על פי חוקי התורה, אם עבד רוצה להיות עבד ולהמשיך להיות עבד לכל החיים, אז רוצים את האוזן, זה לא משהו שאנחנו אומרים, זה כוחות השוק, תהיה עבד אם אתה רוצה. אני חושב שהעבד זה מישהו שנשללה חירותו, מישהו שמרצונו החופשי, גם אם הוא רוצה להמשיך להיות עבד מרצונו החופשי, רוצים לו את האוזן כדי שיזכור, אתה לא רוצה להיות באמת עבד. אין שום קשר לעבדות, זה פשוט דמגוגיה. אין בזה שום קשר לעבדות, ואני מסיים במשפט אחד על הנושא של מקדונלדס. במשך עשרות שנים, מקדונלדס נתנה הכשרה תעסוקתית למיליונים אולי שנערים בארצות הברית. כתוצאה מהנושא הזה, רק בשנתיים או שלוש האחרונות, כמות הנערים שקיבלו את הכסף, את הדמי קיס, האלה. ואת ההכשרה התעסוקתית שהיא גדולה מאוד. אנחנו ממש, אני מתנצלת, אנחנו חייבים לקצר. איתי, משפט אחרון. זה לא טוב, זה נזק. אנחנו צריכים לדאוג לקיום בכבוד. שכר מינימום מוכח כדרך האולטימטיבית לשמור על קיום בכבוד של מעמד העובדים, ובלי שכר מינימום אנחנו חוזרים בהדרגה לימי העבדות. חייבים לסיים. אמיר וייטמן ועורך הדין איתי סבירסקי, תודה רבה לכם. תודה רבה.